טוב, שבוע שעבר לא הייתי כי בדיוק היינו בסיום הכתיבה של הספר השמיני על הרב אליהו, הבן של ישראל. למה אני משקיע בזה זמן? כי יש לנו מין תחושה שזה חשוב מאוד ללמד את האנשים איך, מה צריך לעשות, לאיפה צריך לשאוף, מה ללמוד, איך לעשות, כי אנחנו כאילו, גם מחווים לזה, אבל גם פוגשים הרבה פעמים אנשים שאומרים לנו, למדתי מהספר, אימצתי לעצמי איזשהו הנהגה או איזשהו מעשה, זה העיקר. אז אנחנו באמת מרגישים שזה סוג של שליחות, ללמד את האנשים מה לעשות, איך לעשות. אז אני רוצה לדבר איתכם היום קצת על, קצת על הרב, עליו השלום, ולדבר על שלוש טיפוסים של מנהיגים. כשתהיו מנהיגים בעזרת השם, אז תבחרו לכם את הטיפוס שאתם רוצים. יש A, B, C. זה נשמע יותר, נשמע יותר מדי פלסטיק כזה. שלוש טיפוסים של מנהיגים, אבל בואו נעשה את זה טיפה יותר רציני. יש לנו משה ואהרון ומרים. אם ננסה ככה לאפיין כל אחד מהם, אז נראה שזה באמת, יש כל אחד משהו שונה. אני ככה ננסה לתת בהם סימנים, אז תראו שמיד אתם, מיד אתם תתחילו להדביק דמויות. בואו ניקח רגע את מרים, שהיא הייתה הראשונה, אחות הבחורה, נכון? אז מה היא, מה ההנהגה שלה? היא מציבה יעד לא נתפס, חזון, רחוק, כן? שאפשר לתפוס אותו רק, לתפוס אותו רק אינטואיטיבית, לא מעשית. וכמו שתגיד היום, אנחנו רוצים בית מקדש. המקדש, שום מנהיג שפוי, לא אגיד לך בית מקדש. מיד תהגו אותו באגף האגף ההזוי. מה אתה נדבר? זה כשהיא באה ואמרה לעם ישראל יוצאים ממצרים, זה נשמע יותר הזוי מלהגיד היום בית מקדש, כן? מה, כאילו, זה לא לעניין. באותה תקופה, מי שהקשיב לה, היו בעיקר אנשים. אנשים שהם קלטו משהו אינטואיטיבי, והם עשו עם זה מעשה, זה לא שהם איזה, הם פעלו מכוח החלום הזה. כן, והם, שאנחנו מכירים שני הדברים מפורסמים, זה התופים, הילדים, המראות הצובעות, זה סוג של מנהיגים מסוג אחד, כן? מציבים יעד שאין לו לכאורה אחיזה במציאות, אנשים שהם לא אמורים לקחת אחריות על המציאות באותה שעה, אבל כן, יש לזה אפקטים מעשיים, אבל אומר, בלי הדברים שלה, משה לא היה נולד בכלל. עם ישראל נוצר בכלל. אנשים היו מאבדים אמונה. זה סוג אחד של מנהיג. אתם יכולים לסמן אנשים בפוליטיקה הישראלית שהם מנהיגים מהסוג הזה? בפוליטיקה לא. לא, בפוליטיקה? בית מדרש, כן. בפוליטיקה לא. היה אחד בפוליטיקה, אף החוצה. מה הפוליטיקה? היה אחד בפוליטיקה שדיבר בשפה הזאת ואף החוצה. כאן?
המערכת לא יכולה לסבול אותו. עשו חוק במיוחד, דמוקרטי במיוחד, למנוע ממנו להתמודד. הוא דיבר בגדול, אני לא חושב שאפשר להתווכח איתו, אבל מה הדבר שהוציא את האנשים מדעתם? זה שהוא דיבר על מרחק של 100 שנה, של 50 שנה, לא דיבר על אנשים זה, כן, זה יותר מדעתם. הרבה מהפוליטיקאים הדתיים, אז אם תשקף את מה שהם מביאים מהבית מדרש שלהם, מה שהרבנים שלהם אומרים, זה ישמע כך. כן. כי הם כאילו איזה, כאילו משהו יותר מנצח כזה, מדבר חצי. כן, הם לא מעיזים לומר את מה ש... איך אתה יכול לתקוף פוליטיקאי דתי? קח שיעור שהוא אמר בישיבה. צלם אותו בווידאו, תפיץ אותו בחוץ, הפכת אותו להזוי. כן? אבל זה, אוקיי, זה מנהיגים דגם A. דגם M. מרים. מרים, בסדר? סגרנו. מנהיג שני. אהרון. אור השני, נכון? בסדר ההופעות. אהרון זה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריאות, מקרבן לתורה. כן? הוא אהבת ישראל, אחוות ישראל. כן? והמעניין הוא שאיליאל הזקן רוצה ללמד אותנו מה לעשות, הוא אומר לנו, תהיו אהרון. הוא לא אומר, תהיו משה. הבאים את תלמידיו של אהרון. אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה, כן? גם לפעמים קצת, אם צריך ששלום בית, לומר את חלק מהאמת, גם זה הוא עושה. יש מדרשים מפורסמים, כן? איך אוהב לשלום, בא לחברו, מה לא חבר. ויש תוכל לשונה שלך, שמעתי ממנו שהוא אומר שהוא אוהב אותך. הוא שמע גם עוד כמה דברים. אבל הוא אומר לו את משהו, כן. קנה לנער חסודה, זה אהרון, נכון? כיצד מגדיל לפני הקלה, מספרים את המעלות שלה. זה ככה ההנחה, ההנחה היא כך. לא קלה כמו צ'י. זה אהרון, נכון? ששבילה דמטרוניתה. הוא מייצג את הכנסת ישראל, כן? כולם מכירים את התופעה שלה. של חטא העגל. שנבעה מהחלת יתר שלו, כן? רוצה מאוד להכיל את העם וזה. איפה אנחנו מוצאים מנהיגים כאלה? ציוז הדתית, מפדלניקים. כן? אנחנו קוראים לזה בזלזול מתנחמדים, כן? ויש את המנהיג בטיפוס משה. רגע, אבל אהרון יש גם מופע לא מתנחמד, מופע אמיתי, כאילו. מופע מתוקן, כאילו. ברור שזה, אם אומר לך הלל, תהיה עם תלמידו של אהרון, כנראה שלחנך אנשים להיות כמו משה, זה כל אחד יקום בבוקר, אני משה, הלך עלינו. אתם מבינים מה יקרה אם כל אחד יקום אני משה? אסון. כן. יש לנו מנהיגים כמו אהרון, שאהרון... אני חושב שכשהלל אומר, הבאים את המדב של אהרון, הוא לקח בחשבון שיש בכל חברה את שלושת המנהיגים. יש מרים, יש אהרון, יש משה. הפסוק אומר, שם שולח לנו שלושת הרועים, נכון? יש שלושה רועים. יש... אז נחזור רגע לסיפור של אהרון. הדמות ברורה, נכון? משה. משה זה... הוא זה שמצליח להוציא את זמן ממצרים. באמת משה, יש לו
לא פעם עימות עם כל העם כמעט. נכון? יש לנו כמה הזדמנויות. אנחנו עכשיו נמצאים בין קורח לבין חוקת. אלה שני המקרים שבהם משה עומד מול כל העם. פעם אחת מול כל העם בנושא ארץ ישראל. כן? ופעם אחת מול כל העם בנושא של דרך ההנהגה. הנהגה ש... נגיד, הנהגת קורח, זה הנהגת... הכל בסדר, כולם קדושים, חלס, תפתיק את רגל עם ישראל, הכל בסדר. יש לכל אחד נקודת זכות, תסתכל ברפח, עיין לרב נחמן, רב, כל אחד נקודת זכות. חלילה, לא, אני לא משווה. לקחת את זה טיפה, כן? להגזמה. כולם קדושים. מה אתה יותר? כולם שוויון, אחווה, קיצור. זה לקחת נקודה אחת מהקדושה למקום שכולם יודעים שהוא מקום הרסני. כי בכל החברה, זה לא, אין תלית שכולה תחלת. יש, בכל חברה יש, יש חוט תחלת. יש אנשים שהם מנהיגים, שיש להם את ההופעה ואת הכישרון ואת זה, ואתה לא כולם הם חוט תחלת. לא כל הבית זה מזוזה, יש מזוזה ויש בית. אתה לא יכול להגיד שכל הבית הוא מזוזה ושכל הבית הוא תחלת. והציור הזה שכל העדה, כולם קדושים וכולם, זה לא נכון. אנחנו רוצים שכולם יהיו קדושים, שכולם יהיו קדושים. אבל יש לא כולם כהן גדול, ולא כולם כהנים, ולא כולם נביאים, ולא כולם ישראל, ויש גויים ויהודים, ויש בעולם הבדלות. ומשה צריך לעמוד מול הרוח המסוכנת, זה רוח מאוד מסוכנת, כוח זה רוח מאוד מסוכנת. מי ש... ארקו כותב, שמי שהניף את הדגל הקורחי, זה הנצרות. הנצרות הניף את הדגל הקורחי. מה הנצרות אומרת? הלך ישראל, כולנו ישראל. כל העולם הוא ישראל. כן? זה מילים מאוד יפות, כאילו, אין הבדלה, כולם אותו דבר. זה גזענות, מה שאתה אומר, יהודי ולא יהודי. כאילו יש הבדל בין יהודי ולא יהודי. אין הבדל, כולם אותו דבר. כן? כולנו, זה האמירה. גם הקומוניזם זה בא באותו דגל, והוא מאוד סחף, הוא סחף עולם שלם כמעט. קומוניזם? מה היה הדגל ש... סחף כל כך הרבה, אגב, יהודים. יהודים רבים היו בהנהגת האינטרנציונל סוציאליסטי. מספרים כבדיחה, שיש לה הרבה אמת. הרי הקומוניזם לא הסתפק ברוסיה. הקומוניזם שאף להפוך כל העולם הקומוניזם. בכל מדינה היה מפלגה קומוניסטית. מה כי קראו לזה בישראל? בכל מדינה היה סניף קומוניסטי, שהסניף הזה היה אמור להפוך את כל המדינה הקומוניסטית. אז זה היה אחר כך מה שנקרא מדינת הגוש הקומוניסטי, שהם היו אלה שזה, שמיד רוסיה, וחלק ימצאו מפלגות קומוניסטיות בכל מדינה, חלק יותר, חלק פחות, סוציאליסטיות. זאת אומרת, והיה כינוס עולמי שנקרא האינטרנציונל, זאת אומרת, כל המפלגות הקומוניסטיות בכל העולם מתכנסות אחת לשנה, ודנות באיך הופכים את העולם לכולו קומוניסטי. כולו שוויון, כולו אחווה, כולו בלי מלחמות, כולו... כל בן אדם שווים, אין ראש הממשלה ואין... כולם חברים. אני זוכר שבתור ילד, קניתי ילד, עוד הקומוניזם היה פעיל ונשכני וחזק. אז לראש הממשלה של רוסיה, ברית המועצות, רוסיה, כמו זה היה ברית המועצות, קראו החבר ברז'נייב, החבר, קוסיגין. מה זה החבר? אני ממש להסביר לי שכולם שם אותו דבר, כולם חברים. אין שם ראש ממשלה חלילה. הוא רק חבר שנבחר למלא את התפקיד לרגע. כן? כולם, אין, יש שוויון, כולם אותו דבר, כולם
עושים כפי יכולתם ומקבלים כפי צריכיהם קיבוץ, כן? והכל מתנהל בשוויון. כולם אותו דבר. רק שאם לפעמים למדתי של החבר קוסיגין, כן? ולחברים האלה, היה בברית המועצות, ברחוב הראשי של ברית המועצות, היה מסלול אחד ימינה, אחד שמאלה, ומסלול מיוחד לחברים מהסוג הזה. כביש מיוחד בשבילהם, שלא יתקעו הפקקים. כמו, כאילו תחבורה ציבורית, מה שיש לנו, כן, כביש, זה היה רמת השוויון המדומיין שלהם. אבל זה מה שקורה, שאתה עושה דבר שלא קיים, אין שוויון. בכל חברה יש תחות חיית, ולא, זה... משה עומד מול הרוח הזה שהיא מאוד סוחפת במבט ראשון, עד שמגלים שהיא לא מציאותית. עד שאתה מגלה את זה, לוקח זמן. 70 שנה לקחת עד שהתפרקה רוסיה. ועוד כמה שנים לוקח עכשיו שסין מתפרקת. לא סין כמדינה, אלא סין כמחשבה כורחית. זאת מחשבה כורחית. מחשבה כורחית לא יכולה להתנהל. איש לא מתנהל במחשבה כורחית. קיצור, משה עומד מול הביטול הייחודיות של ארץ ישראל, מול ביטול הייחודיות שבתוך עם ישראל. שזה התפתח רק כזה מול ביטול הייחודיות של עם ישראל, וכל מיני ביטולי ייחודיות. כן, מתוך הטענה המאוד כובשת, כולם שווים. אל תהיה גזען. תכיל את הלהט"בים, תכיל את הערבים, תכיל את כולם, כל מסדר, תכיל. אנחנו מצפים ממך להיות אדם מכיל. קוראים לזה היום רב תרבותיות. מי אמר שהתרבות שלך נכונה? אולי האסלאם, יש צדדים מאוד יפים באסלאם. בוא נראה לך את הנושא, מוזיאון לחקר האסלאם, נראה לך את היופי שבאומנות האסלאמית. למה לא? בוא תבקר בכנסייה גם כן. תשמע את המוזיקה. למה לא? בוא, שילך רב תרבותיות. בוא, תקח אותך שתראה, תחוש, תבד, לך תראה את המקדש הבאיים, וגם למה לא, וגם יש להם, כן, רב תרבותיות. זה בדיוק כורח. זה בדיוק כורח. כורח הוא הראשון שמניף את הדגל. אין פתיל תחלת, יש תלית שכולה תחלת. אין מזוזה בבית, אלא בית כולו מלא ספרים. הוא מצייר ציור כזה, אין ציור כזה, זה ציור פיקטיבי, אבל ככה הוא מצייר. הוא בא עם שאלה שלא קיימת. אין דבר כזה. יש בכל מערך משה מנהיג. מה זה משה מנהיג? משה הוא כמו ש... אם אתה לוקח את החברה כמו ראש, יש ראש. יש ראש, הוא מוביל את ה... היד הולכת לפי הראש, הפה מדבר לפי הראש, העיניים. הוא יוצר קואורדינציה בין כל המערכת. יש לך מיליארדים של תאים, אם לא יהיה אחד שנאבד אותם, כולם יהפכו להיות תאים סרטניים. מה זה תא סרטני? תא סרטני זה תא על הכיפה. עכשיו, תא הסרטני, כידוע לכם, הוא מתרבה הרבה יותר מהר מתא רגיל. למה? כי מי אומר לו מה אתה עושה? הוא אומר לו מה תפעל. תא רגיל, יש לו הוראות. הוא אומר, אתה שם העצם, אל תגדל, פה האור, אל תגדל. בוא, מה תגיד לי? אני עושה מה בא לי. עושה מה בא לי, זה תא סרטני. זה קשור הרב למלאק יד על כסייה? כאילו זה אותו שורש? המלאק... שאני רוצה להזכיר את השם בעולם? המלאק... איך... אתה קושר את כוח לעמלאק? המלאק זה משהו נוסף. המלאק זה... המלאק זה אחד ש... המלאק זה יותר... זה כמו הנחש. המלאק הוא שורשו בנחש הקדמוני. הוא... זה גאווה מנופחת כזאת שאני ואפסי עוד ו... אלוקים, אז העולם שלי לא שלך. כאילו, מנסה לגנוב את העולם, צורך העניין. אז אמרנו שלושה מנהיגים. משה מסוגל לעמוד מול כל העם. בוא נאמר, משה, מה צריך להיבחר בחירות דמוקרטיות, אולי נבחר. כן? אבל הוא... אבל בסוף, העם ברגעי אמת יודע להכיר, כן? הולך, בסוף הוא כן הולך אחריו.
גם אחרי הסיפור של שני המרגלים, וההפגנות הסוערות, ו... כן? גם בסיפור של קורח, אחרי כל הפיצוץ, בסוף העם מבין ומקבל. אבל יש רגעים שבהם משה עומד מול כל העם. כמו שהוא עמד, נגיד, מול הזקנים, מול אלה, מול כשהוא יוצא מבית פרעה, אמר לו, מה עשית? בגללך, הכבדת, גרמת לנו מצוקה. בגללך, פרעה מכביד עלינו, ולא ניתן לכם, ולבלים שאומרו לנו אסור. זה מנהיג מסוג, זה מנהיג מסוג אחר, מנהיג מסוג שלישי. כן? ראינו פה את שלושת הטיפוסים האלה? מה? יש למה? למשה? בטח. ודורנו? בן גוריון, למשל דוגמה. קצת סליחה על ההשוואה, כן. אבל לרבנים הם יכולים, לרבנים זה קל להיות, אנחנו אומרים משה רבנו. זה שפיר כמה. אה? שבגמרא הם מכנים אחד השני משה. מה זה? שבגמרא, משה שפיר כמה. כן. אין רב משה, אין בגמרא רב משה. יש יש ברמב"ם יש, כן? יש ב... אה? התוספות. כן. יש, אבל בפועל אני אומר, זה דמות מאוד, מאוד מיוחדת. שהוא... לא היינו ממוצע בין אהרון לבין מרים, כן? אבל הוא טיפוס. יש הרבה דוגמאות לכל מנהיג עכשיו. אתם יכולים לקחת איזשהו תמהיל משלושתם. אבל באמת לכל אחד מהם צריך להיות את שלושתם. זאת אומרת, אפשר למצוא במשה בחינות של מרים. כן? אבל בדרך כלל משה, למשל, לא תמצא אותו בכל התורה כולה, מדבר על עולם הבא, מדבר על דברים רחוקים. אין. בתורה כמעט לא תמצא משיח. יש משיח בתורה? דרך כוכב מיעקב. דרך כוכב, מצא את הרמז. דרך כוכב מיעקב וקם שבט בישראל, וגם לא הוא אמר את זה. בלעם אמר את זה. משה לא מדבר על... משה לא מדבר על עולם הבא. יש רמזים כמובן בתורה. המשה לא מדבר על עולם הבא, הוא לא מדבר על ימות המשיח. כל הפרקים שעוסקים בימות המשיח, ושמשה רבנו אומר אותם בתהילים, הם דווקא בתהילים. כל מתפילה למשה עד כל לחון הרננה, נכון? עד מזמור, אתה יודע, ריאו להשם כל הארץ, שזה מובנה, כן? זה חלק מהתורה, ונברכו בכל משפחות האדמה, כל זה רק הנביאים אומרים את זה. משה לא מדבר על זה. משה כמעט לא מדבר על זה. הוא מדבר על זה, אבל כמעט לא מדבר על זה. יש השם לא חולם ועד בשירת הים. אבל התורה לא עוסקת בטווחים הרחוקים, שמעבר לעין הנראית. מדבר עליהם מקסימום בעזרה שלא קשור... מה? ידעתי אחרי מותי, כאשר את השחיתון. אם כבר מדבר על העתיד, מדבר על... בעתיד הקרוב. תיזהרו לו... כן. זה כתוב, ושבה שבת יומך ורחמך, ושבה וקיבצך מכל העמים. כאילו, יש, אבל בגדול, אני אומר, התורה עוסקת ברוב המכריע שלה, בהווה ובטווחים הקרובים. כן? לא בטווחים הרחוקים מדי. זה משה. זה פרקטי. אני חושב שכן, בטח. משה, הוא יושב ודן אותם, דן את העמי הבוקר עד הערב. יתרו אומר לו, תשמע, קצת זה מוגזם מה שאתה עושה. נבול טיבול. אבל הוא כאן היה פרקטי. הייתה לו הערת פנים גדולה, פני משה כפני חמה. אבל משה הוא... יש בו משה את הצד של אהרון. אני לא יודע אם שזה קורה הצד של אהרון, אבל יש לו מצד אחד עם התקיפות הנוראה שלו, כן? או יש לו... מי יתן והקורא משל נביאים. כן, מי יתן והקורא משל נביאים.
או יש לו את, ה... את זה שהוא מוסר נפש על עם ישראל. ובאמת, אני חושב שזה, אי אפשר זה בלי זה. זאת אומרת, מנהיג קנאי, שאין לו מסירות נפש על עם ישראל, הוא יכול להיות מסוכן. כן? הוא יכול להיות מסוכן, זה הדוגמה שחכמנו אמרו על הושע, האווירים באומה אחרת. אבל שהוא עושה לו סדרת חינוך. כן? אליהו היה על הגבול הזה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תעצור, נחליף אותך באלישע עכשיו. כן? שאליהו, יש לו מצד אחד מסירות נפש גדולה לעם ישראל, אבל הוא התקרב יותר מדי על הגבול הזה. אז אתם יודעים, הרב צבי היה מזכיר את זה, או פנחס, כן? התקרב לגבול הזה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לו את החובה לברך את ישראל כל יום באהבה. נכון? אז זה לא בחינה שלילית. שפנחס קנאי להשם, אבל קנאות להשם חייבת להיות עם מידה קדושה מאוד של אהבת ישראל. גם רבי שמעון אומר שהוא יצא. כשאמרו לו, המקום הזה חייב להיות אפוף בחייבותה. בלי איזון של חייבותה הגדולה, הקנאות היא... יכול להביא את חורבן בית שני. הרי מה, אתם כולנו מכירים את הקדמה של הנציב, נכון? שהוא אומר, מה החריב את הבית השני? אותה הקנאות לאמת, שאנשים אין להם קנאות אמת, אבל לא היו יכולים, בגלל הקנאות הזאת, להרוג אחד את השני. בגלל שראו שלא נהג לפי דרכם, אז תירו לעצמם לסנוע אותם וכו'. זה מקדם הספר הישר. מה? איפה מופיע הנציב? הנציב, הקדמה לספר בראשית. יש פה? נקרא לכם את זה בקיצור. בקיצור. זה נציב מאוד מאוד בסיסי. מאוד בסיסי, אפשר לשאול עליו הרבה שאלות, אבל הוא מסביר למה ספר בראשית נקרא ספר הישר. אז הוא אומר, כי האבות נקראו ישרים, ולמרות שהיה אפשר לתאר אותם ברבה תיאורים אחרים, לא דווקא בתיאור של ישרים. אז הוא אומר, למה נקראו ישרים? מכיוון שהיה להם הרבה התנהגות אנושית, נעימה. למשל, אנחנו יודעים את הדוגמה המפורסמת של... הציור המפורסם של ילד לאברהם אבינו, מה הוא? תגיד ילד צייר את אברהם, אז מה הוא צייר לך? צייר לך האוהל עם הרבה פתחים, נכון? זה מה שהוא יצייר. למה? מכיוון שאתה אומר, זה הציור הראשון של אברהם אבינו, שכל אחד פגש אותו, זה הציור הזה. זה מה שהוא צייר. מה הוא צייר? הוא צייר נתינה, אהבת הבריות הגדולה וכו', נכון? זה הציור שנקראו האבות, נקרא לכם. זה הספר, בראשית נקרא בפי הנביאים ספר הישר. הלא כתובה על ספר הישר וכו', כן? וגם מה שאומר בלעם, תמות נפשי מאוד ישרים, אז בלעם מכוון לאבות שנקראו ישרים. והעניין שנתבאר בשירת האזינו על הפסוק הצור, תמים פעלות, צדיק וישר הוא, דשבח ישר, נאמר להצדיק דין הקדוש ברוך הוא בחורבן בית שני שהיה דור עיקש ופתלתול. אתם לא היו ישרים. שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אך לא היו ישרים בהליכות עולמם. על כן, לפני שנאת חינם שבליבם זה את זה, חסדו את מי שראו שנוהג שלא כדעתם ביראת השם, שהוא צדוק ואפיקורס. הוא לא הולך עם הכיפה שאני הולך, ולא הולך עם הגרטל שלי, ולא הולך עם אותו שטיבל שלי. חשדו בו שהוא צדוק ואפיקורס, ובאו על ידי זה לשפיכות דמים. כן? בדרך הפלגה ולכל הרעות שבעולם עד שחרב הבית. ועל זה היה צידוק הדין, שהקדוש ברוך הוא ישר הוא, ואינו סובל צדיקים כאלה. אלא שבאופן שהולכים בדרך ישר גם
בהליכות עולם ולא בעקמימות. אף על גב שהוא לשם שמיים. זאת אומרת, הוא לשם שמיים, חושב שההוא טועה, כן? ואז הוא בקנאות הולך ופוגע בו. וזה גורם חורבן הבריאה והריסות יישוב הארץ. וזה היה שבח האבות, שמלבד שהיו צדיקים וחסידים ואוהבי השם, באופן יותר אפשר, שזה צד אחד של אברהם, שהוא קורא בשם השם ובונה מזבחות וכו'. עוד היו ישרים, היינו שהתנהגו עם אומות העולם, אפילו עובדי אלים מכוערים, מכל מקום היו עמם באהבה וחשו לטובתם, באשר הוא קיום הבריאה, כמו שאנו רואים, כמה השתתך אברהם להתפלל לסדום, אף על פי שהיה שונא אותם ואת מלכם, תחית שנאה עבור רשעתם, כמבואר במאמרו למלך סדום, מכל מקום חפץ בקיומם. ברבה, פרשת וירא, ראית על זה שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אהבת צדק ותשנא רשע, אהבת לצדק את בריותיי, ומענת לחייבם. כן? זה מה שאנחנו מכירים את זה אצל משה רבנו, נכון? ומצד אחד נלחם בכל כוחו בעגל, מצד שני נלחם בכל כוחו למען עם ישראל. הלך את העגל. נלחם בכוח ונלחם... והיינו ממש כאב המון גויים. אף אגב שאין הבן הולך המישרים, מכל מקום שוחרר שלומו וטובו. וכן הוצק חן בדרך ארץ נפלא על דבר אברהם את לוט, כמו שנתבאר בפרשת לך לך. וכן לבקם הנוח היה יצחק אבינו להתפייס מפסנאיו, ובמעט דברי פיוס מאבימלך ומירב מתפייס באופן היותר ממה שהתבקשו ממנו, כבר במקומו, ויקו אבינו אחר שהיטב חרה לו הלבן, שידע שביקש לקרוא לו להשם, מכל מקום דיבר אתם דברים רכים, עד שאמרו על זה בפרשת רבה, קפדנותם של אבות ולא ענוותנותם של בנים. והתפייס אותו מהר, וכן הרבה למדנו מהליכות האבות בדרך ארץ משך לקיום העולם המיוחד. לזה הספר שהוא ספר הבריאה, ומשום מה נקרא כמו כן ספר הישר על מעשה אבות בזה הפרד. זה הערה מאוד חשובה. אתה רוצה הנהגה, להנהיג את העולם, האבות הם המנהיגים הכי גדולים של העולם. אם היו עושים היום בית ספר להנהגה עולמית, היו מהאבות, זה המנהיג האולטימטיבי, נכון? מישהו שינה את פני העולם, את פני הגלובוס. אברהם, שאלת, את המוסלמים, יגידו לך, אברהם, שינה את הגלובוס, את המוסלמים. רוב העולם חושב שאברהם שינה את פני האנושות. שמשה שינה את פני האנושות. הזיז אותם. איך הוא הזיז אותם? בשילוב המדהים שמצד אחד קוראים בשם השם, מצד שני, עולם הוא בהבטחים. מצד שני, פנחס הוא קנאי, כן? אם היית משאיר רק את הקנאה של פנחס, אז זה בדיוק ימי בית שני. אם לא היית מיד נוסיף לו את בריתי שלום, כן? את החלק השני של התמונה, אז היה יוצא חורבן גדול. לכן מיד הוסיפו לו את החלק השני, וזה אליהו הנביא, והוא זה ש... מופיע בהיסטוריה בכמה הזדמנויות. מופיע שם, מופיע בימי אחאב, מופיע גם בימות המשיח, לפני בו יום השם הגדול והנורא, ולכל אורך הדרך הוא מופיע. המנהיג הזה שיש לו עוד שתי הבחינות. צד אחד, אהבה גדולה, צד אחד, קנאות גדולה. אז אם אתם רוצים להתאמן על זה, אפשר. מה זה? דוד המלך גם כן, יש לו גם מדינו העצני, נכון? שמצד אחד הוא היה, בי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. מה זה משפט וצדקה? אז הגמרא הביאה דוגמאות, ברמה פרטית, אבל גם ברמה כללית. וברמה פרטית, משפט, נכון? היה עושה משפט, היה תופס את העם קצר ואת העולם קצר. הגמרא אומרת, אחרי שהיה משפט, היה עושה משפט, היה עושה צדקה. הרי שדן חייב את החייב וזיקה את הזכאי, ונמצא שהחייב הוא עני ואין לו מה לשלם, אנחנו רוצים לכיסו, הוא נתן לו. הוא אומר, הדין הוא דין, חייב להיות כמו שצריך. אבל אחר כך אני אעשה חסד, אעשה קופת גמח מחוץ לכותלי בית המשפט, לעזור למי שהסתבך ויצא חייב. זאת אומרת, הוא לא שהוא ערבב את הדין, הדין נשאר כמו שהוא, זאת אומרת, יש לו מצד אחד תקיפות, דין, גם בטח בכללי. ויש לו גם את החסד שהוא אחר כך מאפשר את הקיום של העולם. כמו
אברהם, כמו אברהם, כמו משה, כמו אמרנו, פנחס, כמו אליהו. כן. מה שפנחס שאמר לו בריתי שלום, זה בא כדי לאזן אותו, לפני שאתה אומר, או שהכי מתאים לו בריתי שלום, כי הקינה שלו היא קינה אמיתית. ברור שהקינה אמיתית. הוא קינה מתוך בני ישראל, הוא קינה מתוך אהבת ישראל. כאילו מתוך זה הוא ראוי לזה, כאילו או שזה בשביל לאזן אותו. זה תיקון בשבילו, שזה מתנה בשבילו, שהוא באמת מגיע לו. אבל זו מתנה מאוד מעניינת. מה המתנה? המתנה להיות אוהב. שזה אהבה אמיתית באמת, שהאהבה אמיתית השורש לה, שיש בה גם את ה... זה ברור, לא, זה ברור שברור שמה שהוא עשה זה מעשה טוב. לא ששוללים את המעשה שהוא עשה, אבל המעשה הטוב הזה, הוא, אם הוא לא בא במנות פשוט של אהבה, של אהבת ישראל, הוא הרסני. כמו מתתיהו. מתתיהו בא, כן, רואה מישהו מקריב חזיר, שולף חרב, הורג אותו. אתה תאר לך איך תראה חברה שככה מתנהלים, כן? אתה יצא לחוץ, הרואים שהוא מחלל שבת, מחללי עמוס, יומייס, בום, אבן, טרח, פוטסת לו את השמשך. כן? איך אומר, זה גורם חורבן הבריאה והריסות יישוב הארץ, נכון? למה אצל מתתיהו זה עבד? כי מתתיהו היה כהן גדול. כולו היה מלא אהבת ישראל, נכון? אז היה לו את האיזון הזה. וכולם ידעו שהוא כזה. וזה עניינו בכלל בעולם. זה כל האופי שלו. הוא כל היום אוהל עם ארבע פתחים פלוס פלוס. כאילו, זה הדמות. כולו שופע חסד ואור ואהבה וכו' וכו'. כשהוא עושה את זה, כולם מבינים שקרה פה משהו חריג. וזה הדמות של משה, וזה הדמות של אליהו, וזה הדמות... הזכרתם, דוד. אבל אני חוזר ואומר, המדרכה לפרקי אבות זה לא תהיה משה. המדרכה זה תהיה אהרון. כי כנראה משה לא צריך הדרכות. משה, אם בא לך משיח, משיח הרי זה נשמת משה, נכון? כשיש צדיק שהוא נשמת משה, אבל הוא ככה פועל. הוא פועל ככה, זה לא... הוא לא רוצה את זה. זה לא דבר שהוא... משה ברח מזה. הוא לא רוצה, לא... למי נעים לעמוד מול כל העם? מי שאוהב את זה, מי שרוצה את זה, זה בעיה קצת. כאילו, מה אתה... יש לך איזה... לעמוד מול כל העם ישראל? אבל הוא נאלץ, הוא הכריח אותו. היה שם כידוע שבעה ימים של התמודדות סביב הסיפור הזה. גם ירמיהו, כן? לא, זה לעמוד במקום הזה, זה לא מה המקום שאדם רוצה אותו. אבל הוא קיים, הוא קיים וצריך לדעת שהוא קיים. אנחנו מזכירים את כל הדמויות האלה בשביל להזכיר... אחר זה הידולה של הרב אליהו. אז איפה הוא? משה, אהרון, מרים? אה? אהרון. יש גם... גם משה, גם מרים. תלוי מתי. אבל היה בשלושת דברים. גם זה, גם זה, גם זה. אהרון זה הכלי להופעה של משה, גם בסנה, הוא אומר, ידעתי כי אהרון הכי חי לביא, אז טוב, אתה כל כך כאילו, רוצה לעמוד מול העם, יש לך את אהרון, הוא... תעזור לך. תמיד יהיה איתך אהרון. כן, כי קשה למשה לעבוד בלי אהרון. משה הוא גם לפעמים מגמגם, זאת אומרת, התקשור שלו עם העם הוא לא כל כך קל, בכלל עם הסביבה. לוקח לו זמן, אבל בסוף הוא... יש לך מישהו ששומעים את הדברים שלו יותר מאשר הדברים של משה? כל שבת הוא בכנסת, כולם שומעים אותו. כן? אבל... יש...
יש, אני רוצה לומר לכם שבא... מישהו הראה לי, מאמר מאוד מעניין, הבדל בין, בין הרב קוק כשהוא מדבר לבית המקדש לפני שהוא היה הרב ראשי לישראל, לבין אחרי שהוא היה הרב ראשי לישראל. שתי שפות שונות. לפני שהוא היה הרב ראשי לישראל הוא דיבר כמו מרים. אחר כך הוא דיבר כמו משה. אומר שגם הרב ליאור ככה היה. הוא דיבר על בית המקדש, הרב קוק דיבר, יש מחקר כזה, ראיתי אותו, ציטוטים, איך הוא דיבר עליו לפני, איך הוא דיבר עליו אחרי. לפני הוא מאוד קירב, לפני כן הוא היה יותר הרב אייל כזה, כן? אחר כך הוא נהיה יותר הרב אליהו. כאילו, רגע לו עכשיו, עוד מעט, חכו, סויג. כי מנהיג לא יכול להיות כמו מרים. מרים יכולה להיות מנהיגה, מה שנקרא, מאחרי הקלעים. מאחרי הקלעים אפשר מנהיגה כמו מרים. אם אתה לא, אם אין לך אחריות ציבורית בכתפה, כשאתה צריך לעמוד מול הציבור, כמו שאמרנו, שמשה לא מדבר על, לא מדבר כמו ישעיהו. משה מדבר כמו משה, בתורה זה תורה, והתורה מדברת אנשים במקום שבו הם נמצאים, לא ב... יש רמז, שולחים רמזים של, של מרים, כן? אבל זה לא, זה לא השפה, כי אם תדבר בשפה הזאת, אתה לא, אתה לא, אתה לא פותר לאנשים את הבעיות שלהם. משה הם, יושב עם העם מן הבוקר עד הערב, אבל הוא לקח לי את, ה, את הפרוח, הוא לקח לי את התרנגול. עם זה הוא מתמודד, כן? ומול זה נותן פתרונות. ברור שהוא עוסק ביציאת מצרים, שזה, שזה מהלך אדיר וענק ועצום וכו', אבל, אבל יש... אז לרב אליהו היה קטעים, כמובן, כאלה, כמו מרים. הרבה, הרבה, הרבה הרב היה עוסק בהלכות. הרבה הלכות. אבל היו רגעים שהוא היה כמו משה. זאת אומרת, היה צריך קטעים לעמוד בחזית, נגיד באוסלו, זו הייתה דוגמה מאוד חזקה. עכשיו, יש קטע עם הרב. הרב, כשהוא היה צעיר, היה ישב בכלא. מה ישב בכלא? מה זה מחיילים ש... אה? גיוס נשים, חילול שבת. איך זה שהם יודעים לחלל שבת בירושלים? איך... כן, סוג של פנחס כזה, כן? אחר כך שאלו אותו, הוא אומר, היעד נכון, הדרך לא נכונה. עסק של קנאות כזאת היא מאוד חריפה בהתחלה. אבל קנאות שהייתה בסוף עטופה בהרבה אהבת ישראל, כל מי שהכיר את הרב יודע שאחד הדברים הכי מרכזיים באישיות שלו זה הייתה אהבת ישראל. ענבה, אהבת, מסירות נפש למען עם ישראל. סיפר לי פעם הרב הרוסי, היה לו כולל בקריאת אונו. אז הוא אומר, הוא פעם פגש את הרב, הזמין אותו לתת שיעור, הוא לא אמר, הוא לא זמן. זו הייתה תקופה שהרב היה דיין לבית דין ועוד לא בית דין גדול. אז הוא אומר, הגיע השעה שקבענו, הרב מגיע, בא, נותן שיעור וכולם מבסוטים ושמחים וזה. אחרי השיעור מלווים את הרב, מחפשים את האוטו שלו. בסביבה שאין אוטו. הוא אומר לו, איך באת? הוא אומר, באתי באוטובוס. אמר לי, הרב רוסי, לא נעים, וזה. לא, מה הבעיה? בא באוטובוס, חזר באוטובוס. שיעור. סיפר לי הרב בר, בר, רב בתל אביב, לפני שבועיים פגשתי אותו, הוא רב שם ב... אז הוא אומר לי שכל שנה הרב היה מגיע לאזור הזה של דרום תל אביב, נותן שם השיעור, יש שם איזה ישיבה, נותן שם השיעור, אחר כך הוא מסתובב בבתי כנסת. היה סדר כזה, היה מודעות וזה, הוא אומר, פעם, כמה פעמים הייתי באתי לבית כנסת, היה שם שני אנשים בבית כנסת. הוא אומר, טוב, תדבר, אני אדבר אחריך וזה, שני דוברים, שני אנשים. אבל לא, שני אנשים, כל אחד, עולם הוא לא. הרב היה מדבר לפני שני אנשים, כאילו יש לך אולם מלא 200 איש.
מדבר ומסביר את המשלים, הוא לא מקצר, מעריך. אומר לרוב מה שהיה קורה, תוך כדי שיחה המקום היה מתמלא באנשים, והיינו מתחילים בשניים וגורמים ב-30-40 אנשים. אבל זה היה קבוע. זה היה שיטה קבוע, קבוע אצלו. הוא הולך, כל מקום מסתובב, איפה זה מגיע? מה הדרייב למקום, למקום הזה? זה היה בת ישראל. עכשיו, זה הייתה בתקופה שכל המושגים האלה של נפיץ תורה היו רחוקים. סיפר לי יהודי בשם רידר, היה החבר הכי טוב של הרב. יהודה רידר קראו לו. הרב למד בפורת יוסף, הוא למד בכל תורה. וספרדי, כמו אחד שהוא היה אשכנזי, אבל הכי אשכנזי. היו חברים בלב הנפש, ישבו יחד בכלא באותו תא. הוא סיפר שהיה פעם הרב, הוא הלך יחד עם הרב לרב חרלאפ. הוא היה אז בחור צעיר, הוא היה. הרב חרלאפ היה כבר מבוגר, תלמיד של הרב קור, היה מבוגר. בקושי יכל לקום, כאילו בקושי יכל להתנועע. ואז הוא הגיע לשם, הוא בא לרב חרלאפ, לרב חרלאפ, מעבירים יהודים את דתם, גוזרים פאות וזה, זה אחריות שלנו. איך אנחנו, מה אנחנו יושבים בישיבות, ולא עושים כלום. נותנים לבן גורן וחבר מרעב להעביר את היהודים על דתם. בקיצור, מה שקרה בסוף, כשיצאנו, אז הרב חרלאפ סימן לבנים שלו, והם באו ו... כאילו, עזרו לו לקום, והוא ליווה את הרב עד הדלת. הם כך התפלאו, מה, אתה מלווה בחור צעיר כזה? אז הוא אמר להם, הוא ידעתי להיות גדול בישראל. מה? מאיפה הוא ידע? מאכפתיות שלו לכלל ישראל. נכון שבתקופה הזו התבטא במעשים נוסח פנחס, כן? אבל זה... בסוף, יש לך את הדרייב הזה, זה בסדר גמור. עכשיו תמיר אותו, תוסיף לו בריתי שלום, ותיקח אותו למקום הנכון. היה לי שיחה שלמה על הנושא הזה. הזכרתי אותו פה פעם, וצולמה פה ויצא מזה בלגן, ברוך השם. השיחה שנתתי בפרי הארץ, ברכילים, שמבית הסורים יצא לי מלוך. יש לי בגץ את זה, ברוך השם, אני... ואל בתשרי בית השם. אני שמח. מצור שם איזה משהו, זה סעיף בחוק. זה אומר דברי תורה, כמו שאני חושב. שרב אומר דברי תורה בנוסח פנחס, יש סעיף כזה בחוק. קיצור, יש תמיד בגס, בילד אין. אנחנו עניינו עכשיו, מה היה עניינו? אז, כן, השיחה בחיים הייתה, זה שיש לכם מוטיבציה, אכפת לכם מהמדינה, ואתם לא מוכנים שהמשטרה פועלת ברפיון עדיין, כמו בסיפור של האונס שלו, הילדה אותי. התברר שזה היה החקירה הכי, הכי רשלנית שבעולם. ילדה נאנסה, הכי רשלנית שבעולם. אגב, זה אווירה. באירופה זה ככה. אירופה, אונס של נערה אירופאית בידי מוסלמי, לא יהיה חקר. למה? זה נגד ה... כן, זה שדר חלה, זה גזעני לחקור אונס של נערה אירופאית בידי מוסלמי, אז לא יחקרו, יתשתיסו, ימסמסו, ויש כל כך בסיפורים על זה, וזה ממשיך. וזה ככה. וזה חודר גם כאן לפה. וזה מה שקרה עם ה... אז מישהו מתפוצץ לזה, זה מקום חיובי, נכון? תיקח את זה למקום טוב, למה תיקח את זה למקום של לבוא לקחת עבד ונזרוק? אמרת להם, אם בית הסורים יצא למלוך. מי שיש לו את הדרייב, בסוף נכנס לבית סוהר,
אז לקח את המקום הזה, מתמיר אותו, הופך אותו למקום של תהיה מלך. זו הייתה השיחה. אני כמו שחזר לכם את השיחה שאמרתי פה, מה שאמרתי ברחלים. וברוך השם, שיחו להוציא משם פנינים וכו'. ואני לא חוזר בי משום מילה ממה שאמרתי. הנה, צלמו, תביאו את זה לזה. כי זה הדרך. הדרך היא לבוא, אתה בא מלא אכפתיות עם מלא אהבת ישראל. מלא זה ומלא זה. וכשאת לוקחת את התמהיל הזה, זה תמהיל שיכול לעבוד. וזה הדוגמה עליי של משה רבנו. כן. אז אני חושב שלרב היה את זה לגמרי, הרב אליהו. היה לו את הבערה הזאת, כן? אכפתי אותה אינסופית מכל יהודי. היא מלא אהבת ישראל. מלא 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 אהבת ישראל. יש סיפורים של אהבת ישראל אינסופיים. סיפורון אחד קטנטן של אהבת ישראל. זה סיפר אותו הרב אנטבי. מה זה מאפיין את הרב אליהו? הוא אומר, פעם אחת הוא בחן תלמידים. ילדים. ודרכו הייתה, כשהוא בוחן את הילדים, הוא אף פעם לא מעביר שאלה מאחד לשני. שואל אחד, תשובה, כל אחד שאין תשובה, נתנו סוכריה. סוכריה, סוכריה, סוכריה. בסוף מגיע לאחד, שואל אותו שאלה, לא יודע. כדי להתרגש, שואל אותו שאלה, מה מברכים על מים? לא יודע. קיצור, כמה פעמים נוטלים עדיין? לא יודע. שאלות הכי פשוטות? לא יודע. רוצה שיגיד איזו תשובה אחת, כן, שסיבת את הסוכריה. ארבע שאלות, לא יודע. טוב, הרב הוציא מכיסו, ארבע סוכריות נתן לו. הוא לא אמר, הוא אומר, נשאלת ארבע שאלות, מגיע לך ארבע סוכריות. אז זה היה הרב. זה היה הדרך שלו שהוא התנהל איתה. אני זוכר שפעם אחת, הייתי שנה ראשונה רב בצפת, נתתי שיעור פה ברחוב הארי באיזה מקום, אפילו לא זוכר מה היה השיעור. יצאתי משם, מישהו אומר לי, אני חייב לקחת אותך טרמפ לבית שלך. אמרתי, אני יכול ברגל, אני אקח אותך. וגם נשק לי את היד. אז הייתי צדיק, לא נתתי שנשקו לי את היד. היום, בכיף. אבל אז לא הרשיתי, הייתי ענב. הוא תפס את היד, הושך אותה. הקם אותה. סובב אותה, נשק את היד. אני אומר לו, מה קרה לך? אז הוא אומר לי, אני זכיתי לקבל סטירה מהיד של אבא שלך. אמרתי לו, אני לא זכיתי, איך אתה זכית? אז הוא אומר לי, אבא שלך היה מורה בבית ספר, ואני הייתי התלמיד המופרע של הכיתה. אתה כל הזמן מספר לי בתוך איזה ביואי כזאת, אונייה, את ה-מיליון דולר. לוקח אותי לבית, תראה. אומר לי, ביום אחד הרסתי לו שיעור. הוא אומר לי, תבוא לי אחרי זה, אחרי השיעור. אחרי השיעור, אנחנו יודעים מה זה, תבוא אחרי. קיצור, באתי אליו, אומר לי, מה זאת אומרת? אתה עשית בידול תורה אחרי הכיתה שלמה? תסביר לי למה זה, אבל אני מגיע לך סתירה. אחרי שהשתחלתי שמגיע לסתירה, אז זה לי ככה, איזה ספק סתירה, ספק לטיפה, מוציא סוכריה מהכיס, אומר לי, תברך בכל, אני רוצה להגיד אמן. זה לי סוכריה. בירכתי, אמרתי אמן, אומר לי, תצא החוצה. אומר לי, זו הסתירה הכי חזקה שקיבלתי בחיים שלי. למה זה הכי חזק? כי יש לו את התמהיל הזה. כן? כשיש את התמיל הזה, אז זה יכול לעבוד. זה התמיל של... זהו, אחי וראי, אנחנו מברכים אתכם שתהיו כמו שלושת הרועים. ולדעת, כל פעם להשתמש, עכשיו אני מרים, עכשיו אני משה, עכשיו אני אהרון, עכשיו... ברוך אתה לעולם, אמן ואמן.